Kräutersamen im Prag? אני לא שומע את עצמי עכשיו הולך. אוקיי, עכשיו אני שומע את עצמי הולך. זה מה זה מוזר? הסלע הזה הוא בלי סאונד. אתה שומע אותי הולך? לא. הסלע הזה הוא בלי סאונד. רגע, אתה שומע אותי? לא. לא? כאילו זה נהיה פשוט שקט, אני לא יודע אם זה גם המשחק בלי סאונד.